הילדה שלי צריכה פסיכולוגי. למה? כי אתם הרסתם לי אותה. אני שמרתי, אני הגנתי, אני דאגתי. ואתם הרסתם לי אותה. אחת הבנות באמת שאלה אותי, למה את יותר בצד? רק מי שעובר חרם יכול להבין מה זה באמת. אי אפשר להסביר את זה. הבנות שחרימו אותי, הן היו אומרות לבנות אחרות לא להתקרב אליי, כי אני מעבירה חיידקים. וגם אם הייתי עוברת בין השולחנות, והייתי בטעות נוגעת בשולחן של אחת הבנות שחרימה אותי, שזה בעצם משהו הרבה הבנות, היא פשוט הייתה מקרבת את השולחן אליה, והייתה אומרת לי, עוד פעם חיידקים הגיע. זה לא נעים, אני גם הרבה פעמים לא הייתי הולכת לבית ספר. כל ילד אוטומטית שהוא נהיה מוחרם, אז הוא מאבד את החשק לבוא לבית ספר. אז באמת לפעמים הוא הייתה משאירה אותי בבית, או שהייתי בעלתה לעבודה, ואפילו הייתי משקרת שכואב לי הבטן כדי שאמא תבוא לקחת אותי. בהפסקות הייתי נשארת בכיתה לבד. הם התחילו לקלל אותי והם פשוט אמרו עליי דברים לא נכונים ושקריים וסודות שגיליתי להן. הם פשוט אמרו את זה מול כל האוטובוס ואני לא הבנתי למה, אז התחלתי לבכות. תהיה לי שנה נוראית ביותר. שנה ש... אתה רואה את הילד שלך סובל. אתה מרגיש אותו סובל. אתה שומע אותו. בוכה. עם כאב, אבל... אתה חסר אונים. בפעם הראשונה שהלכתי למורה להגיד לה שעושים עליי חרם, באתי ממש ללא ביטחון, כי ככה זה היה בעצם במשך שנה. זו תחושה נוראית להיות ככה לבד שנה. המדהים הוא שאימהות שותקות. אתה שומע את זה כל הזמן בוואטסאפ, את האימהות שתמיד מתבטאות, עד כמה זה חמור להחרים, עד כמה חמור... שילד מרגיש לבד, עד כמה חמור שלא נותנים מקום והאכלה וכל המילים הגבוהות האלה כל כך נוכח בוואטסאפ וכל כך חסר כשזה קורה באמת במציאות.